צלם. קודם כל אני אקריא ואז אני אסביר. בא לתפוס אותי בלב, בוא, מספיק. מגיע לי כאן, מחליט. אוקיי, הוא בא לתפוס אותי בכלי, עוצר אותו, בסדר? מוריד לאחיזת בקבוק. יד ימין תופסת מעל המרפק בטרייספס. אני מסיט אותו לפני שאני מושך ונכנס כאילו נכנס להיי סינגל. אוקיי? במקום להחליף לתוך ימינה, אני מעדיף להיכנס מהי סינגל להחליף לקליץ', אבל אני לא הולך לגב, שימו לב, אני מגיע 90 מעלות. לתפוס מסיט, נכנס לכאן, יד ימין מגיעה לאנדר, מגיע ל-90 מעלות, שימו לב שהגן שלי מתחת למרכז הכובד. תופס 5-5 ומצמיד חזק מאוד עם הידיים. אני רוצה לתת אותו מלמטה למעלה ולכוון אותו למטה. מחפיץ ומוריד. עכשיו, אתם לא נופלים אותו על הראש. אתם לא נופלים על הראש שלכם. בזמן שהוא גבוה באוויר, אתם ממקסמים את האפקט של ההפלה שלו ושומרים על עצמכם על זה שאתם עוזבים וטורקים אותו עם היד למטה. אוקיי? תפוס. אוקיי? עוד פעם.